לפני שאנחנו נגיד שלום לאדי כהן, שכבר ממתין לנו על הקו, אנחנו ניתן כמה מילים לנותן החסות. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן. קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם. עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטווק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. דוקטור אדי כהן, מזרחן ומומחה ללבנון, שלום. שלום, שלום. אז כמו ששאלתי אותך בבוקר, בכלי תקשורת אחר, אני שואל אותך גם עכשיו, אירועי היממה האחרונה, איך הם נראים מצפון לגבול? מה קורה בציבור הלבנוני לגווניו, ומה הדברים שאתה קורא בכלי התקשורת שם? תראה, קודם כל אין חופש בתקשורת בלבנון, אז אף אחד לא, עדיין, זה עדיין טרי, ועדיין אני לא שומע תגובות. אני אגיד לך מה חיזבאללה אומר קודם כל. חיזבאללה טוען כך, אנחנו ביצענו את הנקמה שלנו, שלב ראשון, בין השורות הוא אומר, נכשלנו, אנחנו ננסה עוד פעם. זה, אני מסכם לך את כל מה שהיה בבוקר. חיזבאללה תכנן לנו מערב, תכנן לנו מתקפת גדולה, לשמחתנו מנענו את זה. חיזבאללה במבוכה. אני מתחיל לראות בתקשורת, לבקשתך, תמונות של לולה תרנגולות שהפציצו הם בעצם, ואז משווים אותו, זה המחיר של ראש פועד שוקר, כלומר זאת הנקמה, מתחילים, הלעג מתחיל להישמע ברשתות, זה מה שעשיתו, לא הרגתם בן אדם אחד לא נפצע, איפה הנקמה? תראה, העמים הערבים מתחילים לתעורר, מתחילים לא להאמין לכל השקרים, אם כי הגרסה שלהם האמיתית שהם פגרו חצי אמת, שלחו 320 טילים, לא זוכר כמה, והם מגדילים את האירוע ומנסים לגמד את ההישגים שלנו, הם לא מדברים על מכת מנע, הם לא מדברים על זה, אומרים לא, אין דבר כזה, אנחנו ירינו כמו כל פעם. אוקיי. באמת, ירו, אחרי המכת מנע, הם ירו כדי, בוא נגיד, ללבין, או לחזלש, להגיד, הכל בסדר. לא קרה כלום, הנה ציפור, אבל גם זה לא עובד להם. תשמע, בשיחה מוקדמת... בוא נמתין עוד קצת, נראה איך זה התפתחו. אגב, יש לו בשעה 6 נאום, בטח יציג שקרים וכל מיני שקרים. כן. אז זהו, תשמע, בהקשר של השקרים שלו, בשיחה מוקדמת שהייתה לך ולי לפני כמה שבועות כאן בערוץ טוב, דיברנו על התחושות הרווחות ברחוב הלבנוני ביחס לחיזבאללה, על הסיכוי שיהיו אנשי לבנונים מפלגים שונים שאולי יחליטו לתפוס צד עם ישראל, אתה אומר, אמרת לי, אז הסיכוי שזה יקרה הוא מאוד מאוד נמוך בגלל שחיזבאללה אוחז בציבור הלבנוני לפיתת חנק, מפחדים ממנו, מפחדים לדבר נגדו ולפעול נגדו. היום הזה אני שמתי לב באמת, כמו שאמרת, חוסר ביטחון, מבוכה, ובעיקר חוסר נכונות להודות באמת המביכה, שזה משהו שלא ראינו מחיזבאללה בחודשים האחרונים. האם לאור אירועי היום יש סיכוי בכל זאת לסדק שנפער בחברה הלבנונית ולקולות שאם לא מדברים בעד ישראל, אז לפחות מדברים נגד חיזבאללה בצורה ברורה? לא, בעד ישראל לא תשמע, גם מהנוצרים. יש כאלה שיגידו לך מקסימום, אני אין לי בעיה עם ישראל, כפי שכולם עשו שלום, כל מיני חברי פרלמנט נוצרים אומרים, כל העולם הערבי עשה נורמליזציה עם ישראל, אנחנו כן נעשה, אבל אלה מיעוטים שהם אמיצים. מה קורה? למה חיזבאללה יש מבוכה בחיזבאללה? מה אומר חיזבאללה? אני ראיתי, קראתי את ההצהרה שהוא הוציא היום בבוקר, הוא אומר, אנחנו פגענו, איך אמר? מתקנים אסטרטגיים חיוניים. אני כתבתי לעולם הערבי איפה, אנחנו עדיין מחפשים את המתקנים האלה. אני לא יודע האם הוא פגע. הם פשוט נורא נורא סודיים, אדי כהן, אתה לא יודע שהם קיימים בכלל, אתה בתור אזרח ישראלי, אתה לא יודע שהם קיימים, זה כנראה הסיפור. אבל תשמע, יכול להיות שהוא פגע ואנחנו
צנזורה, אתה יודע, יש צנזורה בישראל, אני לא יודע. לא, צריך לומר את הדברים. אנחנו כלי תקשורת רציניים, אנחנו לא היינו מפרים את הצנזורה, אבל לך ולי יש את הדרך לדעת, אנחנו רואים קבוצות וואטסאפ, אנחנו רואים, אם קוראים דברים שהצנזורה מעפילה, היינו יודעים להגיד או לרמוז, או לפחות היינו יודעים גם בלי להגיד. לא קרה שום דבר בתל אביב היום. חוץ מאשר סגירת נתב"ג, שזה אירוע חמור בפני עצמו, אבל חיזבאללה לא פגע בשום דבר. אז זהו, אז טוב שדיברת על זה, אם לוקחים את האירוע הזה, אומרים, אנחנו גרמנו להם לסגור את נתב"ג, והם מגמדים את ההישג שלנו, ומפארים את מה שעשו, את ה-300 טילים, שאכן פגעו בלול ופגעו באיזה בניין או בית, אבל לשמחתנו אין הרוגים. תשמע, מה יקרה הלאה? אתה לא שאלת אותי, אבל אני אומר, מה יקרה הלאה? האנשים האלה אומרים, לא הצלחנו, נמשיך לפעול. זה כאילו בחור מגיע לך הביתה, נותן לך סתירה, והוא אומר לי, אוקיי, לא פגעתי בך מספיק, אני אחזור מחר, תחכה לי. האם אתה תחכה לו? מה מדינת ישראל צריכה לעשות? איפה? דרך אגב, שמעתי שעוצר רעיונות בליכוד. נסראללה מדבר בשעה 6, ובליכוד לא מדברים. אני לא מבין גם את זה. לא, תשמע, יצאה הודעה של ראש הממשלה בשעה 8 בבוקר, ואני מניח שאנחנו עוד נשמע כמה הודעות רשמיות מצד מדינת ישראל. להם יש רק את נסראללה. הליכוד זה חשוב, ומצער מאוד שעוצרי הרעיונות הללו שלא מביאים אמון רב מצד הנהגה שלנו בדמוקרטיה הישראלית, אבל מדינת ישראל מדברת בהכרח. תשמע, אני רוצה לשאול אותך לגבי הפינאלה של האירוע של הבוקר והאמירות של חיזבאללה, אם אתה יכול להשוות את זה לפינאלה של 14 באפריל. כן, הלילה האיראני, ליל הטילים האיראני, גם אז הרבה מאוד פירוטכניקה, מעט מאוד פגיעה, הייתה פגיעה, אבל מעט מאוד פגיעה ממשית בחברה הישראלית ובמטרות בישראל. מה אמרו האיראנים בסוף אותו ערב, ואיך אתה משווה את זה לדברים שאומר חיזבאללה היום? שם זה היה יותר פדיחה. אני אגיד לך למה, אני זוכר, הם פרסמו כל מיני שריפות שהיו בקולומביה, הוא לא יודע איפה. אז זה יותר פדיחה שם אצל האיראנים. אצלנו נפגעה הילדה לצערנו מהבדואים, אבל חוץ מזה לא קרה כלום. תשמע, זה פחות או יותר, תראה, האיראנים אמרו, הנה, זהו, סיימנו. חיזבאללה, ההבדל שחיזבאללה אומר, לא סיימתי, אני אמשיך. אז מה אנחנו צריכים לעשות במדינת ישראל? לחכות עוד פעם לאירוע כזה, ואולי לא נהיה מוכנים. היום ברוך השם הצלחנו לעשות מה שעשינו. אולי פעם הבאה לא נהיה מוכנים, לא יהיה לנו מזל או מידע מודיעיני או לא יודע מה. כן. בוא נדבר ישראל רגע. ישראל צריכה לדעת. בוא נדבר רגע על החזית הנעלמת שפגעה בנו לפני חודש בצורה מאוד קשה, ואנחנו פגענו בה בחזרה, ועכשיו החליט הקדוש ברוך הוא, אוקיי, אני מוציא החוצה את החוטים מהתמונה, לא יודע, אם הרבה ישראלים יודעים על זה, בטח אף אחד לא מדבר, קוראים שם אסונות טבע בקנה מידת תנכי שלא היו שם מעולם. אני שומע מפה משם, אתה קורא את התקשורת הערבית, מה קורה בארץ החותים? יש שיטפונות, אבל זה כל שנתיים שלוש, זה לא קשור, יכול להיות כל שנתיים שלוש רבע מיליון הקוראים מבתיהם, או שזה לא נכון המספר הזה? אני לא יודע על רבע מיליון, אבל תראה, החוסים כל יום מאיימים, דרך אגב, והיום ברכו, חזקו את ידיו של נסראללה וברכו והדגישו שהתגובה מתימן תגיע. אז בוא נהיה פרים ומעודכנים. היום בבוקר החוסים אמרו, אנחנו לא שכחנו ונעשה ננקום. חכו, אתה יודע, זה מדהים, כי לפני השבעה באוקטובר, כל הגזרה הייתה כביכול שקטה. אף אחד, לא האיראנים, לא החיזבאללה, לא חמאס ולא החות'ים, אמרו וואי, עוד שנייה אנחנו קוראים לכם את הצורה, ואז חטפנו את השבעה באוקטובר, שכפי שלמדנו מאוחר יותר, זה היה אמור להיות חתיכה מפאזל, שאמור היה לתקוף אותנו גם מאיראן וגם בגבול הצפון, וכנראה גם מהחות'ים, שמי בכלל ידע מי הם לפני השבעה באוקטובר. ועכשיו כל החזיתות הללו אומרות לישראל בצורה גלויה, עוד שנייה, תחזיקו אותנו, הנקמה תבוא, אנחנו ניכנס באמא שלכם. אבל מצד שני, אחרי היום, אחרי 14 באפריל, אחרי עדן והתקיפה הישראלית המוצלחת, האם אני יכול להיות קצת יותר רגוע? אין ספק שקיבלו על הראש. השריפות בנמל עדן, לקח להם 10 ימים לכבות את השריפות, 10 ימים. אני אומר לך בוודאות, תימדי אמר לי את זה.
אני ברשתות מדבר איתם, בטלפון, בטוויטר, אני בקשר איתם. 10 ימים לקח להם, הם יודעים מה יש להם להפסיד, הם יודעים את זה, הם כן מורתעים, אבל הם חייבים לעשות את הפיגוע הזה, את התגובה כדי לסמן וי, אבל כן הם מורתעים בזכות המכה הזאת, אבל בואו נחזור לשאלה שלך, נכון לפני 7 באוקטובר אף אחד לא עשה את זה, אחרי 7 באוקטובר למה? כי ראו שאפשר לעשות, ראו שאין עונש, ראו שנצרלה 7 חודשים לפני 7 באוקטובר הצליח להציב אוהלים ולא עשינו לו כלום. אתה מבין? זה כמו ילד כן. שאתה נותן לו מכה ולא מחזיר לך, אתה כל יום רואה אותו ונותן לו גם מכה כי הוא לא מחזיר, כי הוא פחדן, כי הוא ביישן, לא משנה מה. זה אזור של כן. מי ששורד הוא החזק. בוא ניקח רגע את השיחה מהמישור הגזרתי-טקטי למישור האסטרטגי. מה היעד הפוזיטיבי במישור האזורי, במישור הגיאו-אסטרטגי, שישראל צריכה לשאוף אליו במצב שאנחנו הבוקר, אחרי סיכול מה שאמור היה להיות נקמה מאוד משמעותית של חיזבאללה? בוא נתחיל עם התגובה הישראלית, שהיא קצת מבישה קודם כל. עוצר רעיונות, זה לא קשור, בסדר, זה פוליטי, אבל תגובת שר החוץ, בערבית ובתקשורת זרה, הוא אומר, ישראל לא רוצה מלחמה, לא מעוניינת במלחמה כוללת. רשום ממש ככה בעברית, בערבית, ישראל לא מעוניינת במלחמה כוללת. אני נסראללה קורא את זה, מה אני אגיד? ניצחתי, הנה ישראל לא רוצה מלחמה. פשוט לא עשינו את הסוויץ'. לא יודעים שהערבי ששומע את המשפט הזה, אומר, יאללה עוד דרוב. לא רוצה מלחמה, זה אומר שהוא פחדן. בוא נדפוק לו את הראש, בוא נהרוג אותם. הם לא כן. רוצים מלחמה. להגיד לא רוצה מלחמה מתפרש אצל הערבים, לא כמו מדינות המערב. אוקיי, מדינת ישראל לא רוצה מלחמה, הצרפתי אומר, רוצים לשמור על חיי אדם, הכל בסדר. אבל אצל הערבי, זה אומר, בבקשה, אני תרחמו עלינו, אנחנו פחדנים. אז אוקיי. זה מה שאמרת שר החוץ. אני רוצה לשאול אותך לסיום, אדי, לגבי איך מחזירים את תושבי הצפון לבתיהם. זו שאלה שמעסיקה הרבה מאוד ישראלים. כמו שאמרתי בתחילת הרעיון עם בריק, יש מי שמכנה את המבצע של הבוקר, מבצע שלום תל אביב. 100,000 איש צופים באירועים הללו ואומרים, מה קורה פה? המדינה הפקירה אותנו. מנקודת מבטך כמזרחן, מה יעשה את השינוי שיאפשר את החזרת תושבי הצפון לבתיהם? זה רק שינוי אחד. קודם כל, הדבר הזה, נסראללה לקח אותו כאחד ההישגים שלו. הוא לא יוותר עליו. זה אחד ההישגים של נסראללה שהוא אומר בכל נאום. אני, במילה שאחד ממני, הוצאתי 100,000, ואני שיורה להם לחזור. ככה נסראללה, לועג עלינו, תוחק עלינו. עכשיו, מה יחזיר את זה? שאתה פוגע, אתה מרחיב את המלחמה, מאות אלפי לבנונים ילכו יותר צפונה, כשאתה פוגע בממסד הלבנוני, שהוא אחראי לזה, אז כל העולם יגיד, תפסיקו, בבניין הראשון שיפול בבירות, יתחילו כולם הצרפתים, 1701, בואו ניישם את ההחלטה, בואו נחזיר את העקורים. עכשיו, מה עושה? מה ישראל בעצם אמרה? אוקיי, הצלחנו לסכל לכם, תחזרו, יאללה, מחר, תתחילו באביבים, מטולה, נחזור למעגל, לכללי העימות שנסראללה קבע, כללי העימות. בקיצור, אפשר לומר שהצמרת הביטחונית בישראל השלימה עם כיבוש הגליל על ידי חיזבאללה, ולא רואה את המציאות הזאת כמציאות שמצדיקה תגובה התקפית משמעותית שמשנת הסטטוס קוו. זאת המסקנה שעולה מהפעילות המוצלחת היום, צריך לומר. למה צמרת הביטחונית? למה לא צמרת המדינית? למה אתה מאשים את הקורבן? לא, אני לא חושב שהם קובעים. אני חושב שזה ראש הממשלה, שר הביטחון, לא עשו את הסוויץ'. צר לי לומר את זה. ואני איש ימין, אתה יודע, אני לא איש שמאל, אז אתה לא יכול להגיד לי שאני שמאלן. אני ימין, ימין פלוס. צריך לומר, הימניות שלך ושלי לא שוללת את היכולת ואת ההצדקה להעביר ביקורת על הממשלה. בראש ובראשון, אפילו יגיד ראש הממשלה, הקצינים לא יודעים, או כמו שאמר פה אלוף בריק, הצבא לא מספיק קשיר כרגע. אני לא בחרתי בקצינים, אני בחרתי בו.
אני רוצה שהוא ינהיג. אני רוצה שחברי הכנסת יתחילו למשול, לדבר, לא רואים אותם, לא שומעים אותם. בחרנו בכם, תדברו. רפורמה, נכשלתם, בסדר, עזוב את זה. עכשיו זה מלחמה. תתחילו לפעול. כן. טוב, דוקטור רדי כהן, מזרחן, מומחה ללבנון, תודה רבה על השיחה. תודה רבה. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי וחוויית צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום.